תארי לעצמך שאת מתחילה אימון כושר גופני עם חיוך על הפנים. תארי לעצמך שמאמן הכושר גופני שלך מביט בך בעיניים ושואל אותך בתחילת האימון איך את מרגישה, מה עובר עלייך, מה קורה בלב שלך. תארי לעצמך שאת מתחילה אימון כושר גופני ויש לך את החופש להרגיש את הגוף שלך, להניע את הגוף שלך, לרקוד ולעשות מה שאת רוצה. תארי לעצמך שאת מסיימת את אימון הכושר גופני, שאת מאוהבת ומלאת תשוקה. אני מזמין אותך להפוך את אימון הכושר גופני שלך לחוויה אינטימית מרגשת נעימה ומהנה, שבה את תרגישי חופשייה להביע את עצמך, להרגיש את הגוף שלך ולהקשיב ללב שלך ולעשות מה שאת באמת רוצה. לסיים את האימון שאת מאוהבת, נאהבת ומלאת תשוקה. אני מחכה לך.